הבורסות ספגו ירידות חדות בעקבות המשבר בין רוסיה לאוקראינה. כאן נרצה לברר מהם אפיקי ההשקעה האלטרנטיביים כאשר הבורסה יורדת. שלום לבועז אלון. שלום צביקה. אז כיצד משפיע מה שקורה ברוסיה על הבורסות? כמובן שהבורסה ברוסיה קורסת, היא ירידה של 9% בגלל הפלישה והחשש למלחמה. כל הבורסות בעולם יורדות היום. אבל זה לא אומר, זה יכול להיות משהו נקודתי שישתפר מהר מאוד, אם פתאום יהיה שלום נקרא לזה, אבל כמובן שזה יכול להידרדר ואף אחד לא יודע לאן זה הולך. אז מה הולך להיות בשוק המניות? מה הולך לקרות? בשוק ההון יש לנו הרגשה שיש אירועים שמשפיעים על השוק, וזה לא כל כך נכון. זה יהיה יותר נכון להגיד ששוק ההון בוחר מכל מה שקורה את מה שהוא רוצה כדי להגיב. כלומר, אם השוק הוא חיובי ויש כסף שזורם לתוך בורסות, אז כל אירועים שליליים ישפיעו בצורה מאוד זמנית, או שישפיעו בצורה מאוד מינורית, או יכול להיות גם שלא ישפיעו בכלל. אבל כל אירוע חיובי יעלה את הבורסה. זאת אומרת, הבורסה היא זו שבוחרת מתוך האירועים את מה שהיא רוצה כדי להגיב כמו שהיא רוצה, ולא להפך. ואם השוק צריך לרדת והבורסה ברוסיה יורדת כבר 3 שנים, זה לא משהו הפתעה. נכון שזה אירוע נקודתי שגרם פתאום לירידה חדה, אבל הבורסה ברוסיה שלילית כבר 3 שנים, וזה לא הפתעה גדולה. אז מה עושים כשהבורסה יורדת? איזה אפיקי השקעה חלופיים? יש לנו בעיה בשוק ההון שהוא חד-כיווני. כשמדברים על מניות, אז יש תקופות שהמניות עולות ופורחות, וכולם מרוויחים, וכולם שוכחים את הסיכונים. אגרות חוב הקונצרניות של החברות, גם כן, הן חד-כיווניות, הן תלויות במצב החברות. אגרות חוב ממשלתיות, מהבחינה הזאת, הן מנותקות, אבל הן נותנות רווח יותר קטן. ולכן מי שרוצה להרוויח הולך למניות ולאגרות חוב קונצרניות שהן חד-כיווניות. יש תקופות טובות שכולם מרוויחים, ויש תקופות שיש מפולת וכולם מפסידים כסף. מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים לנסות לחפש השקעות שהן לא חד-כיווניות, שהן יכולות להרוויח גם כשהבורסה יורדת. זה חשוב מאוד לפיזור של ההשקעות שלנו, כדי שלא נהיה תלויים רק בעלייה של שערי המניות, כמו שקורה בדרך כלל לרוב האנשים. השאלה, בועז, נגידת בנק ישראל הפחיתה בשבוע שעבר את הריבית ב0.25%, והריבית באמת נמצאת בשפל. האם לדעתך המהלך הזה בעצם, איך הוא ישפיע על שוק ההון בעתיד, או בתקופה הקרובה? גם המהלך הזה הוא מהלך שהוא יכול להיות נגד הכיוון. זאת אומרת, תיאורטית זה היה צריך לעלות את הבורסה, וזה היה צריך לעלות את שער הדולר. היום שער הדולר נסחר בפחות מ-3.49, ירד חזרה, הוא עלה בסך הכל ליומיים, וירד חזרה. ומה שאנחנו מנסים להגיד, זה שזה לא כל כך משנה אם הריבית תהיה כזאת או כזאת, אם יש לחץ על שער הדולר, כמו שאמרנו קודם, ויש עודף של מוכרים, כל השפעה חיובית תהיה זמנית, ויש יותר סיכוי שהדולר ימשיך לרדת, וזה מה שקורה עם הדולר וגם עם המניות אולי. זאת אומרת שבעצם הנשק של הנגידה, שהוא הורדת הריבית, כבר לא כל כך אפקטיבי, ובעצם היא מגיעה בעצם לקצה גבול היכולת להשפיע עם הנשק הזה. זה הדבר הכי מדאיג. כדי להגן על הדולר כמובן. נכון מאוד. הנשק כמעט היחידי שיש לחוץ מאשר לרכוש דולרים, שיש לבנק ישראל, הוא באמת להוריד את שער הריבית, והנשק הזה, הריבית כבר די אפסית, והנשק הזה כבר באמת לא אפקטיבי. אז כשמדברים על הריבית, אי אפשר שלא להתייחס למחירי הנדלן, עוד הורדה של 0.25% בריבית, משמעותה הורדה של הפריים ב0.25%, ובעצם זה מהווה דלק על מחירי הנדלן. זה נכון, אבל בנק ישראל עשה מהלכים נלווים להורדת הריבית. וראינו שזה עדיין ההגבלות על הנדלן ועל השקעות ועל הזוגות הצעירים לא בעצם עזרו, והמחירי הדירות עלו ב10% בשנה האחרונה, וגם יש סי נוסף כל פעם בנטילת משכנתאות. כן, המצב באמת מדאיג מבחינת מחירי הנדלן, אבל לפחות אי אפשר לקחת הרבה משכנתה בריבית משתנה. שליש בפריים ו... בדיוק. אז זה קצת מגביל את ההשפעה של הורדת הריבית על מחירי הדיור. אבל עדיין אנחנו רואים שהריבית עדיין אטרקטיבית, כשאין אפיקים ממש מוצלחים אחרים ויעילים, אז הציבור הישראלי מתפתה שוב לרוץ ולהשקיע בנדלן. במיוחד גם דובר כך שעובדי המגזר הציבורי, שיש להם פנסיה קבועה במקום עבודה קבוע בעצם, אין להם איפה להשקיע את הכסף, הם משקיעים בנדלן. אני חושב שזה המצב של כולנו כמעט.
לכן צריך לחפש השקעות אלטרנטיביות שיש להם סיכוי להרוויח גם כשהבורסה נופלת, גם כשהנדלן ייפול, מתי שהוא ייפול, זה רק עניין של זמן. בועז אילון, תודה רבה לך. תודה צביק. וכאן סיימנו תוכנית נוספת של חשבון פתוח, אנחנו נהיה כאן שוב באותו יום, גם בשבוע הבא. שלום רב, להתראות.